שלום כולם, אני בועז פיילר, אסטרולוג התפתחותי, זה המסר האסטרולוגי השבועי, השבוע שבין ה-23 למרץ לשני, 23 בפברואר לשני במרץ. אז אני פה עם ג'ורג'ה לצידי, ואני מקווה שעבר לכם שבוע רגוע, אף על פי שהשמיים לא היו כאלה רגועים. דיברנו על זה בשבוע שעבר, האם חוויתם נוקשות, שפיטה, במערכות היחסים, האם דברים הגיעו אל סיום, האם היה שינויים בעבודה, איך היה הערך העצמי שלכם השבוע, האם חלו תהפוכות ושינויים, יש עדיין זמן לכך עם הצמידות של ונוס אל פלוטו. איזה שבוע אנחנו הולכים אליו? קודם כל, יותר רגוע אחרי הסופרמון הזה. התחיל מזה, שזה שבוע הרבה יותר רגוע. אבל זה עדיין שבוע שאנחנו צריכים מאוד להיזהר במערכות היחסים שלנו. אחד הדברים הטובים שאנחנו יכולים לעשות כאסטרולוגים או כאנשים שמקשיבים לאסטרולוגיה, זה לצפות את המרק, את הטעם של המרק שאנחנו הולכים לשחות בו לא עכשיו, אלא גם בעוד שבוע ובעוד שבועיים, וכמובן גם לאחר מכן. ולאיזה זמן אנחנו הולכים? אנחנו הולכים קודם כל אל ירח חדש בשבוע הבא, בדגים, בצמוד לנפטון. זה באמת זמן, יש לו איכויות קוסמיות, הוא פחות נכון לפה ועכשיו, הוא משהו נצחי, הוא משהו יותר קדום ופשוט, משהו שבא לפני המילים. זה זמן שמאפשר לנו להתחבר פנימה, אבל מישהו מאוד מוטה חיצונית בזמן הזה יכול להיות יותר מתוסכל או אבוד. ואנחנו הולכים גם אל נסיגת מרקורי. אנחנו מרגישים כבר את ההאטה הזאת של מרקורי. אני לפחות הרגשתי אותה עם כמה בעיות מחשב הבוקר. אנחנו הולכים לקראת נסיגת מרקורי בדגים. מרקורי כבר הרבה זמן בצל של עצמו. וגם בסוף השבוע הבא, אם אני לא טועה, מרקורי הולך להתחיל לסוג. ואנחנו נכנסים לזמן שהוא טוב לרוחניות, הוא טוב ליצירה, הוא טוב להתחברות, לאחדות, לתקשורת שהיא רגשית, אבל הוא יכול גם להביא פסיביות ובלבול, ותחושה שאנחנו לא בדיוק יודעים לאן אנחנו הולכים. אז בתור אסטרולוג, אני כבר מתכונן לזמנים האלו. אני כבר מוודא שאני מאפשר לנושאים הפנימיים, הרגשיים, הנפשיים, מקום. אני מבין עכשיו שזה זמן שבו הרגש הופך להיות יותר מרכזי, שבו תת המודע לוקח מקום יותר מרכזי בחיים שלנו, שבו אנחנו יכולים גם לשמוע את הרחשים הדקים האלה, שאין לנו זמן להקשיב להם בדרך כלל, וזה האיכות של הזמן הזה. ולכן אני מעניק מקום לדברים האלה, ואני שם כרגע את הפוקוס שלי על הישגים שהם פנימיים, לא שהם חיצוניים. וגם התקשורת החיצונית שלי מיידית הופכת להיות יותר רוחנית, יותר יצירתית, יותר נקבית, דגים גם אחרי על הרחם הקוסמית, על היוני הקוסמי. אז אני כבר מאמץ את המקום הזה, אני עושה לזה מקום בחיים שלי, עוד לפני הזמן. ולגבי נסיגת מרקורי הזאת, אם יש לכם חוזים לחתום או דברים לעשות, סידורים לעשות, לפני סוף שבוע הבא, לכו על זה. כי אחרי זה זה יהיה נע ונד למשך תקופה של 3 שבועות. מה עוד קורה לנו השבוע בשמיים? זה עדיין שבוע רגיש מבחינת מערכות יחסים ארוכות טווח, ובכלל אנחנו יכולים להרגיש כאילו אנחנו נמדדים. הנאמנות שלנו נמדדת. לגבי נושאים שחשובים לנו בחיים שאנחנו באמת נאמנים אליהם, אבל יש משהו באישיות שלנו שעכשיו עומד באיזשהו מקום מאבקי ולעומתי מול המהות הבסיסית של החיים שלנו, הנאמנות הבסיסית של החיים שלנו, הבית, המשפחה, כאלה דברים. בכלל אנחנו גם הולכים, השבוע תיכנס ונוס, כוכב מערכות היחסים, אל מזל דלי. וזה זמן שבו אנחנו נוטים לרצות לחדש ולקדם את מערכות היחסים שלנו, ובכלל לזוז קדימה.
יש יותר נטייה להפסיק מערכות יחסים, להתחיל מערכות יחסים או פשוט לפצוח ברומנים. מתוך חוסר הסבלנות לפעמים לחכות לפרטנר שלי שיעשה את הדרך. או מתוך חוסר מוכנות אמיתית להבין על מה טוב שאתגמש, זה רק יגרום לי לגדול, ומה אסור לי לוותר אף פעם. הדיוק הזה של הקווים, נהיה שם חוסר סובלנות שגורמת לאנשים או להסתכל בחוץ או ללכת קדימה. מעטות הפעמים של שני בני הזוג יש את האופציה ואת הרצון באמת להיות יכולים לעבוד על הקשר הנוכחי. אז זה זמן שבמערכות יחסים ארוכות טווח, אם אתם לא רוצים שום דבר ישתנה, אז זה זמן מצוין לעבוד על הקשר. זה זמן מצוין להכניס דברים חדשים אל תוך הקשר. להתנסויות חדשות, לאפשר לקשר להפוך להיות יותר גמיש באיזשהו אופן, ולנוע קדימה ולהשתדרג. יום שבת מתוח בשמיים. מצד שני אפשר ליהנות מאוד בטבע, אפשר ליהנות מאוד מכל מיני, לקבל השראה מטבע, מאוכל, מכסף, מחמשת החושים שלנו. זה יום מצוין לאמנות למשל. אבל הוא יכול להוביל לקונפליקטים, במיוחד עם בני משפחה או חברים. אז לשים לב לדברים האלה באותו יום. לא לעשות דרמה כשלא צריך. ויום שני הוא באמת, יום ראשון בסדר, אין לי הרבה מה להגיד עליו, אני גם לא נכנס כל כך להם, אני רוצה לתת לכם את האנרגיה היותר כללית של השבוע. אז ראשון שני, בוא נגיד שני יותר כיפי מראשון, זה זמן מצוין לקחת גם את העסקים שלכם קדימה, להביא כסף הביתה. זה זמן מצוין לתקשורת, שהייתם חרדים או לא ידעתם איך לעשות עד עכשיו, לקחת דברים שקשורים להפצה של מידע או לתכנון של דברים משותף. יום מצוין לדברים האלה. יום שלישי קצת מעצבן. יום רביעי אפשר לצאת לראות את מרקורי בשמיים, ממש אחרי השקיעה בשמיים המערביים. מרקורי יהיה בזריחה מרבית והוא יהיה מאוד יפה לעין, כמובן בהינתן שאין עננים בסביבה. יום רביעי, ה-27 לחודש, יכול להיות גם מאוד כיפי. מאוד מאוד כיפי, זה זמן מצוין דווקא לפתוח את הראש, זמן מצוין ללמוד דברים חדשים, זמן מצוין להתעסק בנושאים רוחניים או פילוסופיים, או לקבוע נסיעה לחול. לעומת זה יום חמישי, ה-28, הוא רגיש. שימו לב, תשימו לב לא להיות כוחניים בתקשורת שלכם או שופטים מדי. גם ביום רביעי, גם ביום שישי הראשון, יש המון אנרגיה בשמיים, אבל קצת חוסר סבלנות בתקשורת. בכלל, חוסר סבלנות בתקשורת זה משהו שמאפיין את הזמן הזה, ותשימו לב על זה. עם מרקורי במרובה לאורנוס בשמיים, וונוס שעוברת לדלי. בכלל, יום שישי, גם בערב, אנחנו יכולים להרגיש עם פחות ביטחון עצמי, זה יכול גם להוביל אותנו להיות יותר קרים לאחרים, או זה יכול להתפרש כקרירות מצד אחרים. צריך להכניס חום ליום השישי הזה, ואהבה ושמחה. ויום שבת, השני לחודש, יום שיכול להיות קצת דרמטי, קצת נאירוטי, מצוין דווקא הערב להנאות ולתקשורת משותפת וחדשנית דווקא. יש לי סדנה על שבתאי, אם אתם מכירים ואוהבים אסטרולוגיה ואתם רוצים ללמוד את כל ההגדרות ההתפתחותיות של שבתאי. איזה קרמה מביא איתו שבתאי בכל בית במפה ובכל מזל במפה. ומה זה אומר על הנשמה שלי, מה זה אומר על הנשמה של בעל המפה. במה צריך להיזהר הפעם, איפה צריך להתיישר. ואיזה נושאים יכולים בעצם לשוב ולחזור בחיים שלנו באופן שמרגיש לנו כאילו destiny plays a hand.
הגורל פה משחק. ולמה זה ככה? אז אם אתם רוצים לבוא ללמוד איתי ביום שבת, לצלול לתוך אסטרולוגיה מהבוקר עד אחר הצהריים, כמובן רק אם יש לכם ידע אסטרולוגי בסיסי לפחות, 250 שקלים למי שעדיין לא למד אצלי, 200 למי שכבר כן, 150 שקלים להקלטת כל הסמינר, להרשמה פשוט להתקשר אליי, 054-2005-777. אז תודה רבה, להתראות. ולא אמרתי מתי זה, מפגר אני, בשני במרץ, ביום שבת. משעה 9:30 בבוקר עד 4:30 אחרי הצהריים, ברמת גן, ברחוב חירות. אז תודה לכם, ואני מקווה לשמוע מכם, ותודה שאתם מפיצים את הסרטונים האלה ומגיבים עליהם. שיהיה לכולנו שבוע טוב, שנחיה הרבה ונשגשג, וג'ורג'ה שישנה פה גם כן מוסרת לכם חלומות נעימים. להתראות.